ירושלים. חברים, אזור ו, בבקשה, אזור ו. ירושלים. באמת? יואו! הנה, ים המלח. טוב, בואו ניכנס. שומרון ים המלח, חבר'ה. ירושלים. אימא, מה קורה כאן? ואין אזעקות. אין אזעקות, אין כלום. חברים, אזור ו. תראה, תראה, תראה איך אלה נוסעים, תראה איך אלה נוסעים באמת. טוב, זה נהנה עוד אחד, נהנה עוד אחד שם. אבל יש לי איסוס. לא, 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 לא